שלום לכולם, ברשות ראש הישיבה, הרבנים, רב בנימין, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אתמול הייתה צעדת דגלים לירושלים, וכמו שכולכם ודאי יודעים, העולם הערבי איים, חמאס איים, מלך ירדן איים, נשיא מצרים איים, נשיא ארצות הברית התערב, לא תעיזו, למה אתם עושים? החמאס אמר, יירה מאות טילים, מה קרה? הוויכוח זה על שער שכם. זה הוויכוח. הוויכוח זה הדגל. הוויכוח זה על הר הבית. אז מה הוויכוח על הר הבית? כמה עשרות דונמים, תודה. על מה הוויכוח? למה זה כל כך מבעיר את המזרח התיכון? מה קרה? אנחנו יודעים מה... מה התפקיד של המקום הזה? זה לא התפקיד של המקום הזה, זה התפקיד שלנו. המקום הזה אמור להביא אור לכל העולם. ונברכו בך כל משפחות האדמה מתקיים שם. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ מגיע משם. כמו שאתם יודעים, הדבר הזה הוא מאוד מרכזי. המקום הזה הוא מקרין על כל העולם. אבן השתייה של העולם. התשתית של העולם זה שם. אז בזמנו הנוצרים שידעו את זה. זה לא סוד הרי. זה כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים, תורגם ליותר מ-2,000 שפות, הודפס ביותר מ-3 מיליארד עותקים. זה לא סוד. היה מסע הצלב הראשון, והשני, והשלישי, ובדרך מסעות הצלב האלה, הנוצרים שוחטים, הורגים, שודדים, אונסים, בוזזים, עשרות, אם לא מאות קהילות יהודיות. ומגיעים לירושלים, וכובשים אותה, ושוחטים את כל יהודי ירושלים. ומנסים להקים שם את הטמפל. ולא מצליחים. וגם בדור האחרון, קיסרית אוסטריה, אשתו של קיסר גרמניה, אוגוסטה ויקטוריה, על שמה יש בית חולים בהר הזיתים. היא בראש תנועת הטמפלרים, להקים את הטמפל, את ההיכל. לא מצליחים. והיום יש בכל זמן נתון, גם היום, יש תנועות מוסלמיות. תנועת הטרור הגדולה ביותר בסיני נקראת אנסר בית אל מקדש. תרגום נאמני בית המקדש. זה השם שלה. וזה היה השם של התנועה שבשנת תש"ח, הלגיון הערבי שבשנת תש"ח גירש את היהודים מירושלים. וזה שם של אחת הפלוגות בדאעש, נאמני בית המקדש. הקוראן, מוחמד בקוראן מדבר על על הבית השלישי, שיביא אור לעולם. והם יודעים איפה הוא יהיה. ועל זה המאבק.
על זה המאבק. הבית השלישי הוא לא סוד שלנו. הם ניסו, לא הצליחו. אלה מנסים, מה יוצא? אני במו עיניי ראיתי. איך הם משחקים שם כדורגל? הם לא מצליחים. בתוך המסגר שלהם משחקים כדורגל. הם לא מצליחים. אתמול מישהו צילם, אחד מאנשיהם, חוץ מכבודכם, עושה את הצרכים שלו על המסגד. ממש כך. זה רמת הכבוד שהם יחסים לבית המקדש. לא מכירים את ההלכה שמן הצופים ולפנים, מהר הצופים אתה כבר לא יכול. אבל הם לא. נזם זהב ואף חזיר. זה לא נדבק. הם לא נדבקים למקום הזה. הם מנסים. לא עולה בידם. אבל על זה המאבק. לא על הדגלים, לא על שערוכם. לא מתבלבל, הם יודעים בדיוק מה זה בית מקדש. יודעים בדיוק מה הולך לעשות. אמר לי פעם איזה שייח ערבי אחד. אמרתי לו, מה חסר? לך למכה, מה אתה בא לפה? אמר לי, מכה. זה לא הדבר האמיתי. פה שער השמיים. פה הסולם. פה מלאכי אלוקים. פה עיני השם ניצב עליו. פה זה. מה שם? פה זה האמת. פה זה. פה זה העקדה. פה זה הכל. אז זה המאבק. אלה ניסו ולא הצליחו. אלה מנסים ולא מצליחים, מחכים לנו. מחכים לנו. זהו, זה הסיפור. ומתי זה יהיה? ומתי יבנה הבית השלישי? לא תלוי לו לא באבו מאזן, כבר פגר מובס. גם לא בביידן. כוחו כבר לא משהו, גם לא בפוטין. גם לא באיחוד האירופי וגם לא באום. תלוי בדבר אחד. ברצון שלנו. זהו. אז תקום תרחם ציון כי יקח עינה כי בא מועד כי רצו. מתי תרצה? שתבין, בשביל מה צריך בית מקדש? בשביל מה אנחנו צריכים בית מקדש? מה חסר פה בבית המדרש הזה? מקדש מעט. מה חסר באבו אב בצפת? מה חסר? בוא נמנה את הדברים שחסר ונדע. המקום הזה זה מקום שאמור להאיר לכל העולם. אורו של עולם, מסוס כל הארץ. המקום שאמור לתקן, לתקן עולם במלכות שדי וכל ובשר יקרו בשמך, להפלות אליך כל ראשי הארץ, יכירו וידעו כל השבי תבל, זה המקום. לפניך השם יקרו ויפולו, וכבוד שמך יקרתנו, זה המקום. זה המקום שבו שערי שמיים פתוחים. אדם מתפלל ומרגיש חסום לו. חומה של ברזל מפסקת בינו לבין אביו שבשמיים. מאז שנחרב את המקדש. ייבנה, ייפתח. כפליים נביאים כי יוצא מצרים. ייבנה, ייפתח. מלאה הארץ דעה את השם, ייבנה, ייפתח. לא יישא גוי גוי חרב, ייבנה, יהיה. נרצה, יהיה. נדקלם, לא יהיה.
נבכה, יהיה. נרצה בכל ליבנו ובמרדן, יהיה. מה עושים כדי לרצות? לומדים. לומדים כדי להבין מה זה. כשיבער לנו, זה יהיה. כשיבער לעם, זה יהיה. ותפקידנו, שיבער לעם. קודם יבער לנו. אתה יבער לעם. לא פחות מה שבוער להם. הרבה יותר. תראו איך בוער להם. תראו איך בער לנוצרים. עד שהבינו שזה לא בידיים שלהם. צריך לבוער לנו יותר. הרבה יותר. מי הסביר לי את זה? איזה גר מוסלמי. גר בצפת. אומר לי, אתה יודע למה אתם לא על הר הבית? אבל תגיד לי למה. בוא אני אגיד לך. אם הר הבית היה בידיים שלכם, אז הלהט"בים היו רוצים את הצעדה שלהם לעשות בהר הבית, ומגישים בגץ, ובית המשפט העליון היה מאשר להם, ואתם הייתם אומרים, טוב, חוק. אנחנו שומרי חוק. אבל כשזה בידיים של המוסלמים, זה לא יהיה. הבנת? בית המשפט העליון, במרכאות, כפולות ומכופלות, הגבוה, הצודק, מפחד מאלימות. רואים שהוא מפחד. הוא מפחד מהם. אז יגיד לו, להט"בים לא יצעדו, לא יצעדו בהר הבית. אבל אתם? אתם לפלפים. אז לכן, זה לא בידיים שלכם, זה בידיים שלהם. שתהיו אתם בוערים! בוערים על הקדושה! שתהיו בוערים, זה יהיה! זה שלכם. שכל פעם שאתה אומר את צמח דוד עבדך, תרעד! ובני ירושלים אל הקודש, תבכה! ולירושלים אלך ורחמים תשוב, תרקוד! תבער! זה יהיה. זה רק מחכה לזה, לא לאבו מאזן. תשכחו מזה. זה גם לא מחכה לבגץ. תשכחו גם מזה. אתם יודעים מה? זה גם לא חכה לכסף. בא אליי איזה... כבר פעם, אני חושב חמישית או רביעית, בא אליי לפני שבוע וחצי, איזה עשיר. עשיר, עשיר. לא מיליונר. מיליארדר. יושב על כמה מיליארדים טובים. אומר לי, כבוד הרב, אני מוכן את כל הכסף לתרום לבית המקדש. מה צריך לעשות? אני לא מופתע, כי זה כבר הרביעי שמגיע אליי. אומר לי, הרב, מה אני אעשה עם כל כך הרבה מיליארדים? כמה אוכלות בקר אתה יכול לאכול? כמה אוכלות צהריים אתה יכול לישון? על כמה מזרונים אתה יכול לישון? כמה אתה יכול להוריש לידים שלך? מה אני עושה? ואני אומר לכם, בדוק אצלי, לו הקדוש ברוך הוא אומר, תבנו בית מקדש,
תעשו לי אותו מיהלומים וזהב. כמה זמן לוקח לגייס את הכסף? כמה זמן לוקח לגייס את הכסף? דקה? הגזמתם. הגזמתם דקה. יעמדו בתור. אני מכיר לבד כמה אנשים ש... זה לא תלוי בכסף. גם לא בטכנולוגיה. הקימו בית חולים בסין בתוך שבוע. זה פחות זמן. תלוי בדבר אחד. באום? לא. במי? ברצון שלנו. זהו. אבא, עליו השלום, היה מספר. הוא לא סיפר על יהודי אחד שאני הכרתי אותו. כשאני זוכר אותו, פגשתי אותו פעם ראשונה בחתונה שלו. יש לאבא שלי, לאבא שלי, עליו השלום, היו כמה חברים. תחשבו על החברים של הרב אליהו. אז הוא אחד מהחברים שלו. לא הבנתי, זה יהודי פשוט. הוא בא, אני זוכר, בברית יצחק של הבן שלי, ליום העצמאות. והרב הביא אותו איתו. לא מכיר אותו. הרב אמר לו, תשיר. הוא התחיל לשיר, יש שיר, אתם אולי מכירים אותו. מה נבו על הערים, מה נבו על... כן, יופי. גם אני הכרתי אותו. אבל לא הכרתי אותו כמו שהוא שר. הוא התחיל לשיר. הקירות התחילו לבכות. בחיים לא שמעתי דבר כזה. כשהוא יצא, שאלתי את אבא שלי, מי זה? מה זה? מי זה? כשהוא עושה תיקון חצות בכותל, אין אחד שלא בוכה. אין אחד שלא בוכה. ופעם אחת, הוא אומר, אני הייתי, ככה הרב מספר, היה שם אחד לא בכה. הוא ניגש לו, תגיד לי, מה יש לך לב של אבן? איך אתה יכול לבכות? וזה מחכים. מחכים לנו. שנרצה. שנבין למה זה חשוב. שנבין למה זה חשוב. שנרצה בכל מאודנו. שנרצה. שנרצה בכל מאודנו וזה יקרה. כמו שאומר רבי יהודה לוי, תחליט הכוסף. זהו. ולא כצפצוף הזרזיר והאורל. זה כל הסיפור. כל הסיפור. הם הרי יודעים. אלה יודעים ואלה יודעים. וגם אנחנו לא... יודעים. ושוכחים. איך אומר יעקב? וואו. אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מי לא יודע? אני אחד של אברהם לא יודע, הבן של יצחק לא יודע, אבא שלך נעקד פה, אתה לא יודע. אלוקים נשבע פה לאברהם, אתה לא יודע. עברת על המקום ולא התפללת? יעקב, בחיר שבעבות? לא יודע? לא ידעתי, אבל לא הבנתי כמה. זה הסיפור. כן, גם אנחנו יודעים. לא מבינים מה זה. וואו.
מה נורא המקום הזה? מה נורא המקום הזה? אחיי ורעיי, בני הישיבה, אם לא אתם תעוררו את עם ישראל, לא יהיה מי שיעורר אותו. אם לא אנחנו נבער, מי יעשה את זה? הוא? הוא? מי? אם לא אנחנו נבכה, מי יבכה? אם לא אנחנו, אם לא אנחנו נרצה, מי ירצה? אם לא נשתוקק, תחליט הכוסף, אז מי ישתוקק? באקדמיה? הרפורמי? מי? העיתונאי? מי? החקים? מי? זה סיפור מצעד הדגלים של אתמול. של מחר, של מחרתיים, של כולנו. זה הסיפור שכבר אומר לנו דוד המלך. אם אתן שנת לעיניי להפפה תנומה, עד אמצע המקום להשם משכנות לאביר יעקב. אם אבוא באוהל ביתי, אם אעלה אל ארץ יצורי. זה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הנוצרים השתגעו על זה. נהרגו מהם. לא יודע אם אתם יודעים, היה פעם מסע הצלב של הילדים. שמעתם על זה פעם? לא שמעתם? אני גם לא שמעתי עד ששמעתי. שלחו אלפי ילדים מתוך אמונה שאלוקים ישמור עליהם. ילדים מצרפת הם יצאו. בדרך לארץ ישראל אמרו, ילדים הם טהורים, הם לא חוטאים. הם יצאו, מלאכי השרת ילדו אותם, הם הגיעו לירושלים, הם בבית מקדש. אנחנו לא כל כך... נו, מה קרה? מה קרה לילדים האלה? נחשו לבד, תבינו. מי נטרף את חיות? על ארבע או על שתיים. אבל זה הייתה רמת המסירות שלהם. רמת האמונה שלהם. אנחנו נגיד רמת הטירוף שלהם, זה גם בסדר. אבל זה מה שהם עשו. עשו את זה עקום, עשו את זה מקולקל, עשו את זה מעוות, אבל עשו! אנחנו צריכים לבעור. זהו, אחיי ורעיי. אספר. אני אומר לכם את אשר על ליבי. אני חושב שהמפתח של כל המהפכות נמצא בבית מדרש. מפתח לכל מהפכה. נתחיל פה. כך התחילה עלייה לארץ ישראל, רבי יוסף קארו, הארי, בעל שם טוב, הגאון מווילנה, רבי מנחם מדל ויטבסק, אור החיים, תלמידי הגר"א, תלמידי בעל שם טוב, אנשים של מסירות נפש, הבנות, ערי הקודש, הכל מתחילים בבית מדרש. כמו משה רבנו, בית מדרש, כמו יהושע, מבית מדרש, כמו דוד, מבית מדרש, כמו רבי עקיבא, מבית מדרש. מבית מדרש עם ישראל קם. כל ברכת אהבת עולם בנויה על זה. מתוך ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות לקיים, שבור הלוגים מעל צווארנו, והוליכנו ורק אומרות לארצנו. זה תורה לשמה. זה תורה לשמה. בעבור שמך הגדול.
זה תורה לשמה. לומדים תורה לשמה, כמו משה, מביאים גאולה לעולם. יהי רצון שנזכה לקיים את תפקידנו וללמוד תורה לשמה, תורה שמביאה גאולה לעולם, אמן ואמן.